דוגמה, אתה אומר, רגע, אני אסביר את הטיעון שלך. אני רוצה להסביר את הטיעון שלך. הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, מה ההוכחה שיכול, הוא טוען שיש לו הוכחה שיכול להיות שיש בחירה חופשית חלקית, אפילו מוכח שיש בחירה חופשית חלקית, נכון? כן. מה הוא אומר? הוא אומר, כי אם לא היה לך אין בחירה לפעמים, אז לא יכול להיות לך יש בחירה. אם לא היה לך יש בחירה, לא, בעצם בחוויה עצמה, בחוויה עצמה של הבחירה. כן, כן, אתה חווה בחירה, זה אומר שאתה חווה. אתה חושב לא חווה בזה שאתה לא רואה, אתה לא רואה. אבל זה לא עונה, אבל זה לא עונה, זה לא קשור לשאלה. זה בחירה של הדוד, כי אתה מוכר בין שני שני. שנייה, שנייה, חכי, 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 חכי. חכי רגע, אנחנו איתו, אחר כך איתך. עצם זה שאתה חווה. כן, עצם זה שאתה חווה שאתה בוחר, זה אומר שאתה יכול לחוות שאתה לא בוחר. אבל השאלה לא הייתה מה אתה חווה. השאלה הייתה מה האמת. האם באמת אני מסכים איתך שאם אתה חווה שאתה בוחר, זה מה שאתה יכול לחוות שאתה לא בוחר. אם אתה חווה שאתה לא בוחר. לא שאתה יכול לחוות שאתה לא בוחר. אתה גם לפעמים חווה. לא, אבל לא אכפת לי מה אתה חווה בכלל. אני שואל תכלס. האם מצד האמת יכול להיות מישהו שלפעמים יש לו בחירה, לפעמים אין לו בחירה או לא? מה? שנייה, רגע, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אתה הבנת למה מה שאתה... מצד האמת אין בין כלום. רגע. מה? תקשיב, תקשיב, תקשיב שנייה, תקשיב. אני שאלתי שאלה מאוד ספציפית. לא שאלתי מה הוא מרגיש. אם היינו שואלים מה הוא מרגיש, אם הייתי שואל האם יכול להיות בן אדם שתמיד מרגיש שיש לו בחירה, היית אומר לא. כי אם הוא תמיד מרגיש רק את הבחירה, אז הוא לא יודע מה זה בחירה. אבל זה לא היה השאלה. השאלה לא הייתה מה בן אדם מרגיש. השאלה הייתה האם יכול להיות בן אדם שמצד האמת, האם יכולה להיות ישות שמצד האמת תהיה לה בחירה חלקית על משהו אחד, לפעמים היא תבחר, לפעמים היא לא תבחר. אבל איך היא לא יודעת האמת, איך יכולה להגיד? רגע, אז זה ההבדל, אז רגע, אז תגיד, אני לא יודעת האמת, אין לי תשובה. אבל יש שאלה שהסתקת אותה עכשיו. רגע, רגע, כן. איזה התשובה? שנייה, רגע, חכי, חכי, חכי. אבל אתה יכול להגיד, אני לא יודעת האמת, אתה יכול להגיד, אני לא יודעת האמת, עוד לא סגרנו את העם, אתה יכול להגיד, אני לא יודעת האמת, אבל בחוויה שלך ביום-יום, אתה בטוח של זה שחוק חייב על זה אין לך. בחיצוני, אתה לא, מה, עכשיו שאתה הולך ברחוב, ומישהו אומר לך, נגיד, אומרים לך, אתה יכול לעשות את זה? אתה אומר לו, אתה מה אתה בודק, יש לי בחירה על זה או אין לי בחירה על זה, נכון? זאת אומרת, אתה לא נמצא בחוויה של אני לא יודע אם יש לי או אין לי. אתה אומר, לא, אני יכול לבדוק, כי יש לי בחירה או אין לי בחירה. נכון? השאלה מה השאלה, עדיין לא הבנתי. אני שואל שאלה פשוטה. אתה עכשיו מבקשים ממך, שואלים אותך, אתה יכול להרים את המקרר לבד? אוקיי. מה אתה בעצם, איזה פעולה עוברת לך בראש? אתה בודק, האם אני יכול לבחור, האם אני יכול לעשות את זה, כן או לא. נכון? שואלים אותך שאלה, אתה יכול להרים את המקרר הזה חוצה? דרך התקרה, אתה יכול להרים אותו? אני שואל אם אני רוצה או לא. לא, אבל אתה, כל כך כשאלת יכולת. מה אתה בודק, האם אני יכול או לא יכול, נכון? לא, אני שואל קודם כל אם אני רוצה או לא. לא, בסדר, נגיד שאתה רוצה, נגיד, וגילית שאתה רוצה, מה השאלה הבא, מה אתה שואל, אם אני יכול או לא יכול, נכון? אוקיי, עכשיו אני שואל אם אני רוצה או לא. יכול או לא יכול, אבל יכול או לא יכול פירושו, ואם אני יכול, פירושו אני יכול לבחור אם כן או לא, ואם אני לא יכול, אז אין לי בכלל לבחור כן או לא, כן לא יכול. אתה בחוויה שלך, יש דברים שאתה חושב שיש לי בחירה אם לעשות או לא, אני יכול לבחור אם להרים את הקוס מפה לשם, יש דברים שאין לי בחירה, אני לא יכול לבחור להרים את התקרה מפה לשם. יכול את כל התקרה להרים שמאלה? אתה לא יכול. Okay. זאת אומרת שאתה עצמך לבחור ולפעמים שיש לך בחירה, לפעמים אין לך בחירה. נכון? מה אתה אומר, נכון? אני אומר שיש לך בחירה מוגבלת. רגע, חכה, שנייה, רגע, חכה. בחירה מוגבלת, זה בחירה חלקית. נכון, רגע, חכה, אבל חכה שנייה. אני רציתי להגיד שבחירה, המילה בחירה היא בין שני דברים. כן. אז אני כבר בנפרדות. נכון. ואם אני כבר בנפרדות, אז יש גם חלקי וגם מלא וגם שניהם. השאלה היא, האם בצד האמת יכול להיות מישהו שהוא בוחר? זה לא נכון. מה הטיעון שלך אומר? שאם אתה יכול לבחור בין שני דברים, זה אומר שבטוח שיש לך בחירה חופשית חלקית? זה אומר שבטוח שיש גם את זה וגם את זה וגם את זה. זה אומר, תראה. אם אתה יכול לבחור בין שני דברים, זה אומר שאתה בעולם של נפרדות. נכון. אבל כשאתה בוחר בין שני דברים, אתה בסוף בוחר דבר אחד, נכון? נכון? אתה בוחר בין משהו למשהו, זאת אומרת שבסוף בחרת אחד, נכון? זאת אומרת, מזה שאתה אומר לי שאני בוחר בין דבר לדבר, זה אומר שאני בפרספקטיבה של נפרדות. ואז זה אומר שיכול להיות שיש לי ויכול להיות שאין לי, אבל השאלה היא מה האמת. סליחה, אני נתקעתי עוד קודם, כי זה לא בטוח שאתה עושה את בפועל את הבחירה. אני לא אומר שבטוח שאתה עושה. אתה לא לוקח משני דברים ולוקח אחד בסוף. אתה חווה שאתה יכול. מה את הבאת? איזה טיעון הבאת? הבאת שאם אתה בנפרדות זה אומר שבטוח גם יש לך וגם אין לך? אם אתה בנפרדות, כן. אז זה אומר שיש גם את זה
וגם את זה. והשאלה היא, לא, לא, תקשיבי, אם אתה בנפרדות, זאת אומרת שיכול להיות גם את זה, יכול להיות גם את זה, אבל בסוף יש אחד. אם אתה בעולם שלנו שיש הבדל בין פיל לשולחן, אז יכול להיות שיהיה פה פיל, ויכול להיות שיהיה פה שולחן, אבל בסוף יש פה או פיל או שולחן. לא גם וגם. זה הדברים בסיסיים של העולם. בעולם יש אפשרות, יש הבדל בין פיל לשולחן, יש הבדל בין פיל לשולחן, יש. ולכן, יכול להיות שיש פה פיל. גם יש הבדל וגם אין הבדל. אוקיי, בסדר, בסדר, בסדר. מהצד שאין הבדל, אין שאלה. נכון. מהצד שיש הבדל, זה עדיין לא אומר שיש פה גם וגם. תקשיבי, תקשיבי, בפשיטות, זה פיל, זה לא פיל, נכון? יכול להיות פה פיל, יכול להיות פה פיל, יכול להיות פה שולחן, יכול להיות פה שולחן. האם זה שיכול להיות פה פיל, זה אומר שיש פה פיל? לא. זה אומר שיכול להיות פה פיל. שאלה, האם בחדר הזה יכול להיות פיל? תשובה, כן, יכול להיות פה פיל. האם יש פה פיל? תשובה, אין פה פיל. גם זה, זה הבסיס של כדור הארץ, אתה יודע? מושגי יסוד בקרת העולם. זה, זה בדיוק אתה מלוקח אותי מדיבור, מאחדות לנפרדות. מאחדות לנפרדות. איזה אחדות אז זה נפרדות? אני שואל לפשיטות. אני דיברת על שולחן ופיל. כן, נו. מצד הנפרדות, או יש שולחן, או יש פיל, נכון? נכון. מצד האחדות יש גם שולחן וגם פיל. אולי. אם אני הגעתי למקור, למהות אני מתכוונת. כן, מצד השולחן אין... מצד המהות יש הכל. אין גם אחדות וגם... אין שאלה. אין גם פיל וגם זה. אין גם פיל וגם שולחן. אין לי בכלל הבדל בין פיל לשולחן. אין הבדל. אבל את לא אמרת קודם אין הבדל בין בחירה לאין בחירה. את אמרת אין הבדל? את אמרת לא, את אמרת לפעמים יש לו מלאה, לפעמים לא מלאה, נכון? את לא אמרת לי אין הבדל, נכון? עכשיו, את חובה הבדל, תסתכלי. את יכולה לבחור לחשוב על משהו? כן. את יכולה לגרום לא לחשוב על משהו? לא. עכשיו, את חובה הבדל בין אני יכולה לבין אני לא יכולה. את חובה הבדל. זה לא שאת אומרת, תראה, אני לא מבדילה בכלל במה שאני יכולה למה שאני לא יכולה. את כן מבדילה במה שאת יכולה למה שאת לא יכולה. זאת אומרת שאת מבדילה בין בחירה לאין בחירה. אז את בנפרדות. אז זאת אומרת שהתשובה לכל שאלה היא יכולה לבוא מצד האחדות, הכל יש. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו את מוזיזה את הבקבוק ימינה שמאלה. כן. את חובה חוויה, נכון? שאבים אומרים לך, תוזיזי את השמש. את חובה חוויה, את חובה את אותו חוויה? את חובה שאת יכולה לעשות את שני הדברים באותה מידה? מידה לנפרדות לא. מהצד שלך. שלי. לא יודע מי זה נפרדות, שלך. את בן אדם. כן. שאת עכשיו מוזיזה את הבקבוק. ואומרים לך, תוזיזי את השמש. את חובה אותו דבר, זה אותו מאמץ כרוך. את חובה, כן, שני, מה שאתה רוצה. מתי אתה רוצה שנוזיז את השמש? עכשיו. את חובה את זה? אני יכולה לחבות את זה, כן? את חובה את זה? ביום-יום. ביום-יום? שאומרים לך שיש פקק תנועה. את חובה שאם את רוצה, אני מוזיזה את הפקק כמו שאני מוזיזה את המקבוק. כן. כן? כן. ביום-יום, כן. בשוטף. כן. אז יש דברים שאת לא יכולה לעשות? את יכולה לעשות הכל? ברמת העיקרון? לא בעיקרון, מה זה עיקרון? בפועל בחוויה ביום יום. אני יכולה לעשות הכל. אני לא מאמינה. אני יודעת שאני יכולה לעשות הכל. תגרמי לזה לרחף באוויר. זה לא רחף באוויר? כן. אז אוקיי, יש פה בקבוק על השולחן? כן. אולי אין. אז אני מבחינתי, כי אם זה מרחף באוויר, אז תגרמי לזה להיות פה. אני רואה את זה מרחב באוויר. זה שאתה לא רואה את זה, מי אמר שזה לא מרחב? אני מוכן לקבל, אני לא אמרת, אני לא מבקח. אבל אם את באמת רואה את זה מרחף, זה אומר שאת לא יכולת להתייחס לכוס שפה. היית אומרת לי, מה אתה רוצה שיהיה רחף? זה לא מרחף. בוא נראה דוגמה. למה? ואם זה גם פה וגם פה? אבל את לא אמרת, זה גם פה וגם פה. אבל אני רואה את זה מרחף. אבל אתה כאילו עוצר אותי בשאלות. אני אמרתי, כשאני אמרתי לך, תגרמי לזה לרחף. את לא אמרת לי זה גם פה וגם פה. את אמרת לי אין בעיה, אני רואה את זה מרחף. נכון? את אמרת לי זה גם פה וגם פה. תהיה אמיתית עם עצמך, שעכשיו את רואה את דלת, את רואה את הדלת שם. עכשיו שאת קמה, את רואה את הדלת שאת רואה, יש, את עוברת בדלת פה, את עוברת בדלת שם. את יכולה לגרום לדלת להיות שם? את יכולה? נגיד שכן. את יכולה לצאת משם? תצאי משם הדלת? לא יכולה. ומי אמר לך שאני לא יכולה? את, בוא נקדור. אתה אומר את זה בדרגת זדאיות. מה, את חושבת שאת יכולה? את יכולה לצאת מהדלת שפה? מה? תוכל לצאת? תבדוק עוד כמה שעות, נראה אם תצאי מהדלת מה נקרא. מי זה נראה? אתה לא יכול לראות אותי. אל תבדקי לעצמך, מבחינתי תוכל להגיד מה שאת רוצה לעצמך, תבדקי. אם תצליחי לצאת מהדלת מה נקרא, אז תגידי, אני יצא, אני מוזיזת הדלתות כרצוני. אה? ואז נעלה לך את רמת הקושי, תנסי לצאת מפה ומשם בו זמנית. אבל לא תוכל לראות את הקושי, כי זה כבר לא משנה. לא, אני אומר בשבילך, בהתבוננות שלך, את לא נמצאת. זה לא חסר טעם, נכון, באמת.
עכשיו, מי שחושב שזה דיון חסר טעם, יכול לשתות דבר ממתיק מלאכותי. מה זה חסר טעם? בעיניי להגיד שזה חסר טעם, זה עצמו חסר טעם. אני רוצה לדבר על זה, מה זה חסר טעם? אותי זה מעניין. הבנת מה שאני אומר? לא, אני מסביר. אם היית בחווה שזה אחד מוחלט, אז לא, אז את עדיין מבדילה בין אני יכולה ללא יכולה. ביום יום יש אצלך הבדל, זה אני יכולה, אז אני לא יכולה. נכון או לא נכון? נניח שיש. כי זה מה שלפחות אמרת קודם לשאלה. עכשיו בוא נחזור לשאלה הקודמת. האם יכול להיות שבן אדם בוחר בחירה חופשית חלקית? דיינו שלפעמים יש לו בחירה, ולפעמים אין לו בחירה. מה אתה חושב? ככה. ואיך שאני רואה את זה, לאדם מוגבל, זאת אומרת... רגע, לפני. כן, לא. יכול או לא יכול. האם יכול להיות שמבחינה אובייקטיבית, בן אדם בוחר חלק מהדברים וחלק מהדברים הוא לא בוחר? כן או לא, או לא יודע. כאילו, עוד פעם של השאלה? האם יכול להיות שהוא, אתה רואה אותו? כן. האם יכול להיות שהוא, יש דברים שהוא יכול לבחור מה לעשות, ויש דברים שהוא לא יכול לבחור מה לעשות? כן. אז אתה חושב שיכול להיות בכלל חופשי חלקית. מה את חושבת? אותו דבר. אבל מצד שני גם אני... את לא יודעת? אוקיי, לא יודעת. אבל גם... ובכל זאת, אבל ביום יום, סבים אומרים לך, תגידי לי, הוא יכול, אם עכשיו שואלים אותך, תגידי לי, הוא יכול להביא לך עת? את אומרת כן. אומרים לך, הוא יכול להילחם בעריות? את אומרת לא. זאת אומרת שאת כן חושבת שהוא יכול דברים לבחור, דברים לא לבחור. את באמת לא יודעת? אם עכשיו אומרים לך, תגידי לי, את חושבת שהוא יכול... זה יותר נכון כן ולא, אבל זה לא... מה כן ולא? מה כן ולא? עכשיו מישהו שואל אותך ברחוב, שאלה, תגידי לי, הוא יכול להזיז את השמש? מה את אומרת? לא יודעת? את אומרת, לא, הוא לא יכול, נכון? זאת אומרת שאת יודעת שיש דברים שהוא יכול, יש דברים שהוא לא יכול, נכון? את לא יכולה להתחמק בלא יודעת. יש לי פה, אני לא מבינה את החלקית הזאת. חלקית בירושה שפעם כן, פעם לא. אני אשאל אותך שאלה, את חושבת שהוא יכול להזיז את כדור הארץ למסלולו? מה את חושבת? לא. לא. חושבת שהוא יכול להזיז את הכוס ימינה או שמאלה? כן. זאת אומרת שאת חושבת, יש דברים שהוא יכול, יש דברים שהוא לא יכול. דיין יש דברים שיש לו בחירה, יש דברים שאין לו בחירה. נכון? זאת אומרת שאת כן חושבת שיש לו בחירה חופשית חלקית. את לא יודעת, לא יודעת, את יודעת. את יודעת אפילו על מה יש לו ועל מה אין לו, את יכולה להישאר, על זה יש לו, על זה אין לו. את הבנת? הלא יודעת הוא לא באמת, הוא לא נכון. כי את יכולה להגיד אני לא יודעת. אבל בחוויה ביום יום את יודעת שעל זה יש לו בחירה, אבל זה אין לו בחירה. את יודעת שהוא יכול לבחור אם לשתות כוס מים או לא, ואת יודעת שהוא לא יכול לבחור אם יש לשרוף אותו או לא. מה ההבדל בכלל בין יש בחירה או אין בחירה, לבין יש בחירה חלקית לאין בחירה חלקית? לא, חלקית. יש, תראי, מה הכוונה, מה שאני אומר בחירה חופשית חלקית, הכוונה היא שהוא לפעמים בוחר, לפעמים לא בוחר, זה הכוונה. חלקי פירושו שהוא פעם בוחר, פעם לא בוחר. זה הכוונה חלקי. ובשתיהם הוא בוחר? אה? בשתיהם זה בחירה. שנייה, את הבנת? כן. מה הבנת? שיש דברים שהוא כן יכול לבחור, ויש דברים שהוא לא יכול לבחור. אם יש לשרוף אותו, הוא לא יכול לבחור מה יקרה.